רבנו אומר שאדם יגלה את דעתו לפני הקדוש ברוך הוא שהוא רוצה את הטוב. מה זה רוצה את הטוב? רוצה ללמוד תורה, רוצה להתפלל, רוצה להיות צדיק, רוצה לתקן את המידות, רוצה להתרחק מתאוות מיותרות של העולם הזה. ורבנו מאוד מאוד הדגיש את גודל מעלת הרצון ולבטא את זה בדיבור, גם במחשבה וגם בדיבור, להגיד לקדוש ברוך הוא אני רוצה את הטוב. ואף על פי שברגע שאדם גמר להגיד אני רוצה את הטוב, מיד היה בצד השני. ואף על פי כן רבנו אומר, תתמיד ותהיה חזק ועקשן בדבר הזה. מדוע? מדוע רבנו שם את הדגש כל כך חזק על הנקודה הזאת לגלות את דעתנו במחשבה ובדיבור שאנחנו רוצים את הטוב? אומר רבנו יסוד נפלא מאוד בדבר הזה. לכל אדם, לכל יהודי, יש נשמה אלוקית. אנחנו חלק אלוקא ממעל. בבוקר אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אלוהי, נשמה שנתת בי טהורה, אתה וראתה, אתה יצרת, אתה נפחת בי. על מה אנחנו מודים? כתוב בספרים, בספרי המקובלים, שאנחנו מודים על הנשמה האלוקית שהקדוש ברוך הוא נתן בתוכנו. ויש לנו נשמה אלוקית שמגיעה עד אין סוף. אם היא כל כך חזקה, היא כל כך עוצמתית, מדוע בעצם אנחנו כל כך הרבה שעות, זמנים, ימים, לא מרגישים אותה? נהפוך הוא, מרגישים את הנפש הבהמית, את הרצונות של העולם הזה, תאוות העולם הזה, מידות העולם הזה, אז אנחנו כל כך מרגישים. ואילו את הנשמה האלוקית אנחנו לא מרגישים בתוכנו. אומר רבנו, יש מסכים של הרצונות של העולם הזה, דמיונות העולם הזה, הגעגועים לעולם הזה, הם רובצים כמו מסכים על האור הנשמה האלוקית ומכסים אותה. לכן אנחנו לא מרגישים את זה. איך מעוררים את הנשמה האלוקית? יש כמה עצות. אחת העצות היסודיות ביותר שרבנו מאוד הדגיש וגילה לנו את זה. כל פעם שאנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא ומגלים לפני הקדוש ברוך הוא את הרצון הטוב, באותו רגע מה עשינו? עוררנו עוד ניצוץ של הנשמה האלוקית. וכל אמירה, כל גילוי דעת שלנו לפני הקדוש ברוך הוא שאנחנו רוצים את הטוב, רוצים את האמת, רוצים להתחבר איתו, רוצים להיות בקדושה, רוצים להיות בתורה, בתפילה וכן הלאה, בדברים טובים, כל פעם, אף על פי שלא נראה את זה כרגע, אבל התחלנו לעורר את הנשמה האלוקית. אחד הדברים לעורר את הנשמה האלוקית שבקרבנו זה על ידי שאנחנו מגלים את הרצון הטוב לפני הקדוש ברוך הוא. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.